נאמר בתורה, ואכלת ושבעת וברכת. זאת אומרת, ביקת המזון, לכול העלמה, היא דאורייתא. לא ראינו דבר כזה, שלכול העלמה יהיה דאורייתא כמו ביקת המזון. יש מחלוקות לגבי ביקת התורה, כל מיני ברכות על המחייה, ביקת המזון, לכול העלמה, ואכלת ושבעת וברכת. בשאילתות, דרב החי גאון, מעתיק אותו הראש במסכת ברכות, בדף כף עמוד ב', גבי ספק קרא קריאת שמע, ספק לא קרא, ספק אמר אמת ויציב, ספק לא אמר, חוזר וקורא, חוזר ואומר אמת ויציב. מביא שם הראש בסוגיה שם, בשם השאילתות, שכל הברכות הן מדרבנן. ולכן, אם מסופק, אם בירך או לא בירך, אינו חוזר לברך. זה כתוב בשאילתות, מעתיק את זה הראש. זאת אומרת, אם אני מסופק, אם בירכתי שהכל, זה דרבנן. נפשות, אשר יצר, נותן השכבי בינה, כל הברכות כולם, הם דרבנן. חוץ מברכת המזון, שהיא דאורייתא. בעצם, דבריו של השאילתות, מפורשים כמעט בירושלמי, במסכת ברכות, בדף הראשון, עמוד השני. שם כתוב לגבי מי שאכל ושבע. וספק אם בירך או לא בירך. הוא יושב בשבת, אכל ושבע, הוא שר שירי שבת. צריך לקצר. לא על זה נאמר אשרי המעריך. כמה מרן היה כשהיינו ילדים, היינו צעירים, היה שר איתנו שירי שבת. אבל כמה שירים בודדים, מליבה זה מה, נא בחסדך, נא יא חביבי, כמה שירים, קצת שירים אשכנזיים, תת לנו קצת פיצוי, זה מה שהיה עושה. מקסימום היה חצי שעה. פעמים, כשהיינו בחורים, החתנים והבנים, והיינו רוצים להשאיר עוד, כמו ששרים בישיבות. הרב חבל על הזמן, הוא היה קם, שתגמרו לשיר, תקראו לי, בסדר? נכנס לספרייה, יושב ולומד. הוא היה בגאון לשיר, תבוא, תבוא. יש אנשים, לוקחים ספר של שירים, מתחילים מכיחה לכיחה, צריך לגמור את כל השירים, צריך לגמור. לא ביטול תורה זה? טוב, נניח אדם שר הרבה בליל שבת, תוך כדי זה, מה היא ברכת המזון? בירכתי, לא בירכתי? אשתו אומרת לו, כן, אתה בירכת. יש לו בן קטן בגיל 11. אבא, אתה ניגנת עג'ם, תבני ירושלים. אבל הוא לא זוכר, כמה שמסים להזכיר לו, הוא משונה קצת, מאיך אדם לא זוכר. אבל ככה, לא זוכר. ספק בירך, ספק לא בירך. אם הוא אכל ושבע, כתוב מפורש בירושלמי, שחייב לחזור ולברך ברכת המזון, מספק. אולי הוא לא חוזר, אולי זה פעם ראשונה, אבל מספק, צריך לברך ברכת המזון. רואים שחוץ לברכת המזון, שזה דאורייתא, כל הברכות כולם, זה דרבנן, ספק אם בירך, ספק לא בירך, לא חוזר לברך. כך פוסק גם כן הרמב״ם, בפרק ב' מלכות ברכות, כותב, אם נעלם ממנו, ואינו יודע אם בירך ברכת המזון או לא, חוזר ומברך כל זמן שלא נתעכל למזון. אם כך הרבה שירים שר, מתי המזון כבר יתעכל, נהי גמרנו כבר, לא יכול לברך. אבל עדיין הוא שבע מהאכילה שלו, לספק דאורייתא, וחייב חזור לברך. כסף איש למקום כותב, למה חייב לברך? משום שברכת המזון מן התורה. גם כן, פרק ד' מלכות ברכות, כותב הרמב״ם, מי שמסופק, מביא את זה בשולחן ערוך בסימן קס"ז. מי שמסופק אם בירך המוציא או לא בירך המוציא, ואינו חוזר לברך. כתבו נושא כלים, כי המוציא זה דרבנן, וספק דרבנן לכולה, וכן לא חוזר לברך. אבל ברכת המזון זה דאורייתא חוזר לברך. כך כתב עוד הפעם בפרק ח' הרמב״ם, פרק ח' מלכות ברכות. כותב, כל הברכות הללו, אם נסתפק אם בירך או לא בירך, אינו חוזר לברך, לא בתחילה ולא בסוף, פני שהם דברי סופריים. הנה, מפורש ברמב״ם, שכל הברכות כולם הם דרבנן, ולכן ספק בספק בבירך, לא חוזר לברך. כך פסקנו בשולחן ערוך, שתי מקומות. סימן קוף ודל את סעיף דל, מרן כותב לגבי ברכת המזון, ספק בירך, ספק לבירך, שחוזר לברך, כותב מרן, לפני שאי של תורה. וחזר אז עוד הפעם, בסימן רשתת, סעיף ג' כותב כל הברכות הללו, אם נסתפק, לא כתוב הללו, כתוב האלו, לא משנה, אם נסתפק אם בירך או לא בירך, לא חוזר לברך, חוץ לברכת המזון, פני שהיא של תורה. רואים מכאן, הסכמת כל הפוסקים, הרבם, השולחן ערוך, שבברכת המזון, אדם שמסופק אם בירך או לא בירך, חוזר לברך. כל זה, שהוא אכל ושבע מהלחם, כתוב בתורה, חטא ושבעת או בירכת. פסוק לפיכן כתוב,
ארץ אשר לא במסכנות תאכל בה לחם, לא תחסר כל בה. התורה מדברת, לפני כן כתוב שבעת המינים, אחרי זה כתוב לחם. התורה הזה אומרת, אכלת ושבעת לחם, אז הוא ברכת. איך ידין אדם שאכל כזית לחם? זה מצוין מאוד בשבת הבוקר, בפרט בחורים צעירים. הם בוצעים על חלה, לחם משנה, אוכלים, אוכלים כזית, ויש חמין, יש הרבה חמין. אין ציבור עני. הוא לקח מילה צלחת, תדע גם לחבר שלך, טוב, לקח צלחת מלאה, ואכל, אכל ושבע. מסתכל, החלה שהוא זה, הוא אכל קצת, הבין שהוא אכל כזית. קטע מזל הוא צריך לברך. אבל זה דאורייתא, דרבנן, דווקא מינה, אם קרה מקרה כזה, שהוא שבע משאר המאכלים, לא דווקא חמין, ליל שבת, אכל כוס המחשי, אכל יפרק, מה שאכל, הוא שבע בצירוף שאר המאכלים עם הלחם, כזית לחם, שאר המאכלים ביחד שניהם, הוא שבע. אחר כך הסתפק, קטע מזל, בירכתי, לא בירכתי, מה הדין בזה? זה דאורייתא, דרבנן, לכאורה דרבנן, כי כזית לחם הוא אכל בסך הכל. מה שהוא שבע מהבשר, מהחמין, זה אדם לא הפך אותו לא דאורייתא. ככה לך אורה. כך פוסק בספר אור לציון. הוא כותב, אם אדם אכל כזית לחם ושבע משאר המאכלים, אז הוא אומר, זה דרבנן, ולא חוזר לברך. אבל נעלם ממנו אחר אלף המחילות, כל גדלותו, נעלם ממנו רבי נזרחיה הלוי, בעל המאור, פרק שישי, מסכת ברכות, בשורות למטה. בדף השני, למטה בשורות. שם כתוב, במילים האלו, כל מידה, דעתה, מחמת סעודה, בכלל סביעה נינו, וקרינן בה, ואכלת ושבעת או ברכת. הנה מפורש, באחד הראשונים, כותב לעדיה, כל דבר שבא מחמת סעודה, הוא לא אכל תפוח עץ, תפוזים, הוא אכל חמין, אכל מאכלים. ויחד עם הכזית הלחם שאכל, שניהם יחד שבע, בכלל סביעה נינו וקרינן בה ואכלת ושבעת וברכת. זאת אומרת, זה דאורייתא. לא ראינו לראשון אחר שיחלוק על זה. אדרבה, גדולי האחרונים מעתיקים אותו להלכה, את הרזה. יש שוט הלקט של רבי יעקב חגיז, לפני 350 שנה בערך. הוא מעתיק את הרזה הזה להלכה. הגאון רבי עקיבא ואיגר, בהגותיו בשולחן ערוך, הוא מעתיק את הלקט שכתב בשם הרזה, שחייב לחזור לברך. הפרי בגדים הסתפק בזה. וכבר העירו על דבריו, גם חסד לאלפים, גם לבן ישחי, כתוב בזה. אבל העירו עליהם. נעלה ממכם, רבן הזכיה הלוי בעל המאור. בקוויגר, הלקט. לכן ההלכה למעשה, זה מדאורייתא. יש פה אפילו כמו ספק ספקה, לא משנה. מי שרוצה להסתכל בלקוט יוסף, סימן קופי דלת, הערכנו בזה הרבה. והמסקנה היא, אדם שאכל כזית, ושבע משאר המאכלים, והסתפק יברך או לא בירך, חוזר לברך. כי ספק דאורייתא לחומרה. זה נהפך לדאורייתא. לא צריכים לחשוש מהספיקות של החכמים האחרים שהסתפקו בזה, שפסקו אחרת, כי לא ראו דברי הרזה. יש לך את הרזה? גמרנו. אמרתי כמה מקומות, השבוע הזה, התורה של מרן, כל כך היא מקיפה את כל מהגמרא, בבלי, ירושלמי, ותשובות הגאונים, ותשובות הראשונים, ואחרונים, ואחרוני אחרונים. כמה שאדם יודע יותר תורה, הוא יכול להגיע לספיקש מעטה לבד הלכתה. הרב יודע גם את הרזה, גם את הבקי וגר, גם את הלקט, גם את הפרי מגדים. את כל זה הוא יודע, לכן הגיע למסקנה, נכונה. מי שפחות יודע את דברים, הוא יכול לפסוק שזה דרבנן, ולכן לא חוזר לברך. זה טעות, זה לא נכון להלכה. לכן הדרך של הרב היא הדרך הנכונה. הבעיה שזה לפעמים קשה מאוד, שאדם יפתח כל הספרים, יהיה בקי בלקט, בקי בבקי וגר, יהיה בקי בכל הפסקים האלו, זה קשה. לכן אנשים קשה להם, ממציאים שיטה חדשה. העיקר זה הסבורה, העיקר זה הסברה. טוב ויפה, צריך שיש סברה. התורה, הגיון ליבי לפניך, לשון והגית בו, בהם נהגה. התורה זה סברה, התורה זה היגיון. אבל מה שווה הסברה שלנו, כלפי הסברה של הראשונים, של הרזה, של הבקבגר, של הלקט, כל הגדולים האלו. כמה שאדם יודע יותר תורה, יותר פוסק הלכה למעשה. ולכם עוד דוגמה לדבר הזה. אמרתי עכשיו, שאדם שאכל ושבע, ולא משנה איך שבע, כתב לא שלא דאורייתא, וחייב לחזור ולברך. בספק. איפה יברך? גם ברכה רביעית, עד איפה יברך?
גם ברכה רביעית, הטוב לעד, האל אבינו מלכנו, כולם יודעים, שלושה ברכות הראשונות זה דאורייתא, עד בונה ירושלים דאורייתא. ברכה רביעית, שיתנו הרוגי ביתר להיקבר, ברכו הטוב שיתנו להיקבר, הביתים שלא יסריחו. וזה דרבנן, תקנו את זה חכמים, את הברכה הזו שם, בבקעת המזון. זה דרבנן, כשאתה מגיע לדרבנן, ספק דרבנן, לכולה, ככה לכאורה צריך להגיד. ואז עד איפה יחזור? עד בונה ירושלים. זה לא פשוט, זו מחלוקת. מערכה לקראת מערכה. המגן אברהם מביא בשם מערש חיון, שהוא כותב, אדם שמסופק אם ברך בקעת המזון או לא, הוא אכל וסבע, כמו שאמרתי, יחזור לברך גם ברכה רביעית. זה לא התן לזלזול לבה. נגיד לאדם, תחזור מספק עד בונה ירושלים. רק זה יקעת בקעת המזון, מחר מחותה ימר לעבודה, ימר לכולל, יעשה ברכה בקעת המזון עד בונה ירושלים ויברך יעקב. זלזל בברכה רביעית. לכן מקרה כזה של ספק, תחזור לברך גם ברכה רביעית. זה כותב מהרש חיון, מעתיק אותה מגן אברהם. זה כבר מבואה לפני כן, כבר בראשונים. חמיב של הרעבד, בן אברהם, בעל ההשגות. חמיב, יש לו ספר האשכול, גם הוא קורא לו אברהם. הוא כותב מפורש, שאדם שמסופק עם בערך בקעת המזון או לא, חוזר לברך גם ברכה רביעית. למה? שלא יבוא לזלזל. כך דעת כמה מגדולי האחרונים. כמו לפני כמעט 400 שנה, קצת פחות, כנסת הגדולה, מרן החביב, 300 שנה בערך. הוא גם כותב, אדם שמסופר בקעת המזון בירך או לא בירך, מברך גם ברכה רביעית. הפרי החדש היה לפני כ-300 שנה, רבה של ירושלים. וגם הוא כותב, שאדם שמסופר בקעת המזון בירך או לא בירך, חזר בירך גם ברכה רביעית. כך פוסק מרן החידה, כך פוסק בספר בית מנוחה, כך כותב הגאון רבי חזקיה מדיני בשדה חמד. שמברכים גם ברכה רביעית, גם ברוך השולחן, אפשטיין, הוא בבנישתי, הוא ספרדי, ברוך השולחן, רק הוא היה גר בעיר שקראו לו זה אפשטיין, אז קראו לו על שמו, השם העיר הזו, הרב אפשטיין, אבל הוא היה ספרדי, כך פוסק ברוך השולחן, גם דברי מלכיאל, כך פוסק ככה, כך פוסק המשנה ברורה, הוא ראה את הפוסקים, חלק הפוסקים לנו, שאני הזכרתי, הוא ראה אותם, ופוסק לברך ברכה רביעית, וכך מסקנה גם כן של האור לציון. באמת, כך משמע מתומת הדשן. חוץ בספר אשכול שהזכרתי, מתומת הדשן, הוא כותב, אם יש דבר דאורייתא, ויחד איתו דבר דרבנן, הם ביחד, אם אתה חוזר מספק על דאורייתא, תחזור גם על דרבנן. זה כותב מתומת הדשן. הנה משמע, כמו ספר אשכול. כך פסק באור לציון, כמו שאמרתי לכם. אבל, התורה שלנו ארוכה. לא מסתפקים מה שאמרתי עכשיו, כחדש, זה חמד, אחידה, גדולי עולם, יש לנו עוד, הרמב״ם, מסכת שבת, בדף כ"ג על עמוד א', הוא כותב, כל שהברכה עצמה היא מצווה, כמו תפילה, ברכת המזון, ספק אמר, ספק לא אמר, אומר בדאורייתא חוזר. בשל סופרים, כגון תפילה, לא חוזר. אינמי, מסביר מה זה של סופרים, מה דרבנן, אינמי ברכה רביעית, הטוב האמיתי של ברכת המזון, שאינו חוזר מספק. הנה מפורש ברמב"ן, שברכה רביעית זה דרבנן, ולכן לא חוזרים מספק. היה מי שפירש שהוא בירך ברכת המזון, אדם רגיל, ברכת המזון, התנמנם, התעורר פתאום, איפה אני נמצא? בכל טוב, ברכה רביעית אמרתי, אני חושב צריך להגיד לרחמן, או לברך ברכה רביעית, זה הרמב"ן מדבר. אבל לא בעיה שמסופק בכלל לברכת המזון בירך או לא בירך, אבל זה לא נכון. כל מי שקרא את הרמב"ן נהדיה, מיד הבינו אותו אחרונים, טוב, יש לנו הרמב״ן, יש מה לדון בדבריו, יש לנו אבל רשב"א, ברכות כ"א עמוד א', הרשב"א כותב מפורש, שיש תקנה כמו ברכות קריאת שמע עם הקריאת שמע, ספק בירך קרא קריאת שמע, ספק לא קרא, ספק אמר מדצץ, כלומר, מה חוזר, קורא קריאת שמע וחוזר מברך, כי זה נתקן עליהם, מה שאין כאן ברכת המזון, ברכה רביעית, זה נתקן תוספת, לא נתקן עליהם, ולכן לא חוזר לברך, מפורש, כך פוסק העלייה רבה. כך פוסק גם כן בלחם משנה, כותב מפורש, שברכה רביעית לא חוזר לברך. גם בעולת תמיד, הוא מדייק בדברי הרמב״ם, עולת תמיד אומר, איך כותב הרמב״ם? מפני ברכת המזון חוזר לברך בספק, מפני שהיא של תורה. מה זה של תורה? עד בונה ירושלים של תורה. פעם רביעית דרבנן, לכן לא חוזר לברך. גם כן בשו"ת שאלת יעקב, גם כותב ככה. הגאון הנציב, גם כותב ככה. ולא מצאנו לברך מספק. רק ביום תמישי של גליות, שלא יבוא לזלזל בזה, לכן עושים קידוש,
אחרי לא עושים אתה בחרתנו, הכל עושים כמו יותר רגיל. שהם יעשו שינוי, יבואו זזל, בטוב שיש גלויות, עשו מלאכה בזה. מה שמצינו, מצינו. פה גזרו חכמים. פה לא מצינו דבר כזה. זה מסביר את זה הגאון הנציב, ככה מסביר. גם החתם סופר, גם פוסק, כך. שעד בני ירושלים חוזר, ולא יותר. יש ספר אבני צדק, גם כן פוסק ככה. ספר אבן יקרה, גם פוסק ככה. יש להקת אחרונים. לכן, לאחר למעשה, ספק ברוכות להקל. יש כאן מערכה לקראת מערכה. אתה רואה ספר האשכול, תמת הדשן, פרי חדש, אחידה, משנה בורה, פסקו, חוזר גם בחר רביעית. אתה רואה כנגד זה הרמב"ן, רשב"א, ואתה רואה להקת, מה שזכרתי עכשיו, עלייה רבה, ועולה תמיד, וחתם סופר, והנציב, כל אלה אמרו שלא לברך. מה צריך לעשות? ספק ברכות להקל, ולא לברך. כך פוסק גם כן, הבן איש חי, שלא חוזר לברך. פלא על האור לציון, שכל זה לא ידע. הוא כותב פשטות, מי שספק אם ברך בקעת המזון או לא בקעת המזון, חוזר לברך גם ברכה רביעית. למה? מסתבך על המגן אברהם. בסדר, מגן אברהם הגדול האחרונים. התורה לא מתחילה במגן אברהם, מסתיימת נגמרת במגן אברהם. כמה שהגדול האחרונים, יש לנו עוד גדולי הדורות, כמו שאמרתי עכשיו. כל הפסקים האלו, אליה רבה, עולה תמיד, אליה חמישנה, החתם הסופר, כל הפסקים האלו, כולם אומרים שלא לברך לספק ברכה רביעית. ספק ברכות להקל. מה, לא יהיה לספק. איך נוכל להיכנס לקום ועשה לספק שברכה לבטלה. לכן, ההלכה למעשה, אדם שמסופק אם ברך בקעת המזון או לא, חוזר לברך בספק, כי הוא אכל וסבע. אפילו אם הוא סבע בשאר מאכלים, כמו שהסברתי לפני כן, חוזר לברך, אבל לברך עד ברכת בוני ירושלים. ברכה רביעית לא יברך. אם יש מישהו איתו, שאכל וסבר, אין לו שום ספקות, והוא מברך ברכת המזון, יגיד לו, תעצור בבני ירושלים, הוא גם כן יברך בעצור גם, עכשיו תברך אתה בכל רם, ברכה רביעית, ואני אשמע אותך, ואני אצא את החווה שומע כעונה. אין בזה ברכה לבטלה. ברכה לבטלה זה רק אם אני מבטא בשפתיו, כמו לגבי שבועה, מה שאין כן לגבי שמיעה, שמעתי. אם אני חייב, אם כמו המגן אברהם וספר אשכולת ואתה דשן, אז אני שומע כעונה, יוצא את החובה. אם אני לא חייב, כמו הפוסקים שהזכרתי, החרים, הרמב"ן והרשב"א והנציב, כל אלו, חתם סופר, אז אני שמעתי, מה עשיתי, רציתי ברכה למתנה בפיו, שמעתי רק. אחרי נעשה ככה וישמע. זה אם יש מישהו שם, אם אין מישהו, הוא לבדו יהיה לכם, הוא לבד שם נמצא, יברך בספק עד ברכת בוני ירושלים. אז אתם רואים, אדם שהוא לומד שולחן ערוך, עם הגן אברהם לבד, עם משנה בורה לבד. מה הוא פוסק? כמו שאמר באור לציון, לברך גם ברכה רביעית, עושה ברכה לבטלה, לפי הרמב"ן והרשב"א, וכל פעם עושה ברכה לבטלה, מה עם סבן? הנה עוד ראיה. ככל שאדם יודע יותר תורה, יותר מגיע להלכה האמיתית, מגיע. זו עבודה קשה. להיות בקי ברשב"א, ברכות כף א', להיות בקי ברמב"ן, שבת כף ג', להיות בקי בכל הפוסקים האלו, זו עבודה קשה. לכן מה אני מייעץ תמיד לאנשים שואלים אותנו? תלמדו בספרים של מרן. ספרים של מרן יש את הכל. אנחנו קשה לנו לעבוד קשה כמו שמרן עבד. הוא עבד בשבילנו. במשך עשרות בשנים, הוא יודע את כל התורה כולה, וכל האח לפנינו. חל וחי לעולם. האדם שלומד את הספרים של הרב, חזון עובדיה, יחבי דעת, יביע עומר, כל ספריו של הרב, זה רווח שלו, רווח שלו. ולכן, הנה עוד שתי ראיות, אדם יודע יותר תורה, יותר הלכה למעשה. יש אבל קושייה מפורסמת בדין הזה של ברכת המזון, ספק בירך, ספק לא בירך. מה אמרתי עכשיו? שלפי ההלכה חוזר לברך עד בוני ירושלים. יש קושייה מפורסמת על זה. בגמרא הראשונה, בדף למד ג' עמוד א', אמרו שם, אמר רב יהודה אמר רב, כל המברך ברכה שאינה צריכה עובר בלא תעשה, לא תישא שנאמר, לא תישא שמשם אלוקיך לשווא. זה דברי הגמרא. רבי גאון אומר פשטות הגמרא שזה דאורייתא. כל המברך ברכה לבטלה, כותב רבי גאון, חיה מלכות. ותועבר עליו, לאו דאורייתא, חיה מלכות. מה כותב? רבי גאון. הרמב״ם בהלכותיו מעתיק את הגמרא הזו מילה במילה. כל המברך ברכה שאינה צריכה עבה בלא תעשה, שנאמר וכו'. מרן בשולחן ערוך, בסימן רשת דף סעיף ד', מעתיק את דברי הרמב״ם. שכל המברך ברכה שאינה צריכה, עובר בלא תעשה, שנאמר לא תישא. פשטות, זה דאורייתא. כמו שלמדנו ברבי גאון, שהוא הוסיף חיה מלכות, גם ברמב״ם, גם בשולחן ערוך. פלא, העלייה רבה, של המגדול האחרונים, מה שתפרש בגמרא, תפרש ברמב״ם. כך הוא כותב. מה אמר מה?
זה לא מוכרח שזה דאורייתא, תראה את השפות למקום, ראש הנה למד ג', תראה הראש פרק ג' למסכת ברכות, זה אסמכתא בעלמא. מה שכתוב לא תישא שם השם לוקח על השווא, התורה מדברת בשבועת שווא, אדם לוקח כוס ביד שלו ונשבע בשם השם, מזכיר שם השם, באמנות הרבים, שם השם ונשבע שזה כוס. מה אתה בג'נון? מה זה? זה ודאי שזה כוס, מה אתה נשבע? או נשבע בשם השם שזה שולחן. מה זה שולחן? כולנו זה שולחן, זה שבועת שווא. חושב כן בא לפני בית הדין, מוסר עדות ונשבע שזה... מה אתה משקר? לא תישא שם השם לוקח על השווא, זה שווא. כאן אמרתי ברוך אתה השם. נכון, זה היה לשווא, זה היה בחר שאינה צריכה, בחר לבטלה. סוף בירכתי, שהקדוש ברוך הוא מקור הברכות, ברוך אתה השם. למה זה יהיה דאורייתא? זה אסמכת בעלמא. זה דרבנן, לא דאורייתא. כך כותבים את התוספות, ראש שנה למד ג' וגם הראש פרק שלישי, יש עוד כמה חורים ראשונים שכך כותבים. הרבם, הוא כותב, מעתיק את הגמרא בפשטות, זה חידוש להגיד מה שאומר עלייה רבה. מה שתפרש בגמרא, תפרש ברמב״ם. אם בגמרא זה אסמכת בעלמא, גם ברמב״ם. קשה מאוד. הרמב״ם יותר פוסק להלכה. בגמרא יש דבר כזה, אביה שנאמר, יש כמה מקומות כאלו, זה אסמכת בעלמא. לא תאכלו על אדם, אסור לאכול לפני התפילה. כתבו הראשונים, רוב הראשונים, לא כולם, רוב, שזה דרבנן, אסמכת בעלמא. אבל ברמב״ם, הרמב״ם מעתיק את הגמרא, משמע שזה דאורייתא. נעלם מעלייה רבה, רבה מפורש במקום אחר. מה זה נעלם? זה לא היה בדפוס, הוא לא ראה את זה. רמב״ם בתשובות, בסימן קופה, פאר הדור סימן קופה, הוא כותב ואין שזה דאורייתא, שם הוא כותב. שם שאלו אותו, את הרמב״ם, שאלה כזו. יש עיירות המסופקות עם מוקפות חומה ממות יהושע בן נון או לא? כמו לוד, כמו טבריה, כמו חברון. יש ספק, לא רמות. רמות זה ודאי, תדבר. אבל יש מקומות שזה ספק. אנחנו צריכים לקרוא יומיים. לדעת הרמב״ם, לקרוא יומיים מיידים. הר"ן במגילה דף ה עמוד ב' מביא בשם הגאונים, שביום י"ד זה מיידים, תדבר חסידות בעלמא. רב קרא, ביוצל, תדבר ותדבר, כל זה, 14 ו-15, כל זה חסידות בעלמא. ככה מפרשים הגאונים לדברי הגמרא. אבל הרמב״ם לא פרש ככה. הרמב״ם מפרש שזה מיידין, לקרוא יומיים מיידין. אז הקשו על הרמב״ם, אתה אומר לקרוא ביפו, לקרוא בשכמות כאלו, לקרוא יומיים מיידין, אז ישבחו יומיים. מעשים בכל יום, מברכים ביום י"ד, זמן קריאתה לרוב העולם, ולא מברכים את הדבר. למה? מי יש למה לפי הגאונים? זה חסידות. לכן לא מברכים על חסידות. מה שאין כן לדידך, שאתה אומר זה מיידין, יבחו יומיים, עונה להם הרמב״ם, תשובה, אומר להם הרמב״ם, קראתי את המגילה בי"ד, וברכתי עליה זמן קריאתה ברוב העולם. אולי זה עכשיו י"ד. זה מוספק. מוקף חומה, לא מוקף חומה, טבריה, ימה חומתה, לא ימה חומתה, יש פה ספק. אז אולי עכשיו י"ד, ואני קראתי עכשיו ויצאתי ידי חובה. אני חוזר לקרוא עכשיו בליל ט"ו וביום ט"ו, אם אני אחזור לברך, אולי ברכה לבטלה. כי אתמול בירכתי כבר. שם יצא ידי חובה מאתמול. ממשיך ואומר הרמב״ם, ואיסור ברכה שאינה צריכה, איסור הדאורייתא הוא. הנה מפורש ברמב״ם, שברכה לבטלה זה דאורייתא. אז בהלכותיו, שם תוכל להגיד מה שאמר עלייה רבה. מה שתפרש בגמרא, תפרש ברמב״ם, אסמכת בעלמא. פה מה? אסמכת בעלמא? הוא כותב מפורש, איסור הדאורייתא הוא כותב. הרמב״ם הזה לא היה בדפוס, לא ראה את זה עלייה רבה. יש חלק מהתשובות שכן היה. מרן בית יוסף בסימן קפה בית יוסף, הוא מזכיר תשובות הרמב״ם. יש כמה מקומות שמזכיר תשובות הרמב״ם. כנראה שלא הכל היה מפורסם, תשובות הרמב״ם. אחר כך ריכזו את זה, יש מדורה ראשונה שיצאה מקיצי נרדמים, בשנת תשכ"א שיצאה. אחר כך מסדר הקוק הוציאו, וכמה מהדורות יצא. כנראה שהוא לא ראה את התשובה הזו ברמב״ם. אם היה רואה את זה, היה מסכים שדעת הרמב״ם, ברכה שאינה צריכה זה דאורייתא. יש ספר פתח הדביר, היה חבר בית הדין, עם הגאון הרב חיים פלאצ'י, גאון עצום. הספר הזה מודפס אותיות רש"י, אותיות שבורות. ומי שרצה ללמוד בזה, היה מתעייף מהר. בשנים האחרונות הוציאו את זה מחדש, אותיות מרובעות. כשהביאו את זה למרן, את הסט החדש, הפתח הדביר, חמישה כרכים, איך מרן שמח. ואיך אתה מוציא לאור, השכר משך חלקך, תמיר את עיניהם של ישראל, התורה של חכמי הספרדים, הוציא גם כן אחר כך יפה ללב. כן הוציאו חקרי לב, באותיות יפות, יותר קל, אנחנו שהיינו צעירים, היינו צריכים לקרוא בזה, או מאמר מרדכי,
כמה היינו קשה לקרוא אותיות שבורות, או ראשי תיבות רבה, ראשי תיבות לא מצויים. אנחנו היינו צריכים לפנח מה ראשי תיבות. עכשיו עשית כל כך ערך והשולחן, כל כך ערוך לפנינו, אשרי עם ישראל. פתח הדביר זה ספר חשוב. מי שרוצה ללמוד הלכה טוב בעיון, פתח הדביר. מאמר מרדכי, יפה ללב, אלו הספרים החשובים שכל פוסק צריך שיהיה לו אותם. הוא שואל בסימן רשת דבב, שואל, איך אמרו הגאונים, רבי גאון, מי שיבאר בך שאינה צריכה חיה מלכות? זה לאו שאין בו מעשה. הוא דיבר, ברוך אתה השם, ועשה בך לבטלה. אז יהיה חיה מלכות? קיימנן, כל לאו שאין בו מעשה, אין נוקים עליו. מה זה חיה מלכות? על כוחך הוא אומר, זה מכת מרדות, זה לא חיה מלכות. זה דרבנן, מכת מרדות, אבל לא מלכות. אז נחמד, רק מסתמך על הדברים האלו, על הקושייה הזו גם כן, הוא כתב על זה בריחות, הוא מעתיק את דבריו של זרע האמת. זרע האמת, רבי ישמעאל הכהן, לפני 250 שנה. מעתיק אותו, אז נחמד, מעתיק אותו. הוא עשה חבור שלמה, בסימר יש תדבר. חבור יפה. להוכיח שברכה שאינה צריכה דרבנן. כך הוא דעתו, דרבנן, לא דאורייתא. וגם ברבם כך הוא פירש, כמו עלייה רבה, כך פירש. בסוף הוא כותב בסוגיים מרובעות. וכעת הגיע לידי תשובת הרמב״ם, ושם כתב בסימן קופה, שברכה שאינה צריכה איסור הדאורייתא הוא. ככל החבור שלי נפל. הוא רוצה לומר זה דרבנן. הנה, מפורש שזה דאורייתא. כותב בסוף, אלא אם כן נגיד, זה חמור כמו איסור דאורייתא. זאת אומרת, זה לא מה שאיסור דאורייתא. בחיי הבטלה זה חמור כמו דאורייתא. למה זה חמור? כי עליו הזה שנאמר לו תיסה, הזדעזע העולם כולו, תק פרסה, תק פרסה. כשאדם מזכיר שם השם ככה לבטלה, זה מוכיח שאין לו פחד מהקדוש ברוך הוא, האפיקורוס, האתיסט, אתה יודע איך זה נקרא. כן, אדם שלא מאמין בכלל. זה מזכיר ככה סתם שם השם. לכן עליו הזה חמור כל כך, שאפילו אם הוא דרבנן, זה חמור. אבל זה דרבנן. ראה את המציאה ונפל עליה, אז זה חמד. הוא ראה את הפתח הטבעי, סליחה, את הזרע האמת הזה, ושמח על זה, מעתיק אותו וסתמך עליו. וגם הוא ככה מסקנה שלו. שבכלל שאינה צריכה, זה דרבנן. מכוח הקושיה שזה לאו שאין בו מעשה. ומה שכתב הרמב״ם, איסור הדאורייתא, חמור כמו איסור הדאורייתא, וזה מסקנתו. לכאורה הם צודקים, לכאורה פתח הדביר, וזרע האמת, והשדה חמד, אבל אחר אלף המחלות בפות תורתם, קודם כל זה דוחק. התורה נמסרה לנו, תורה בקרן זווית, כל הרוצה ליטול לבוא ויטול. זה לא ראשונים, ראשונים אי אפשר לחלוק, ודאי. אבל אחרונים, יש לך ראיות טובות וספרה טובה, כל הכבוד גדולי האחרונים הללו. זה דוחק גדול, ככה להגיד ברבב, שאיסור הדאורייתא חמור כמו איסור דאורייתא. עכשיו יש לך קושיה? מה קושיה? איך יש מלכות על בכלל לבטלה? לאף שאין בו מעשה. קודם כל מקושיה לא מתים. יש קושיה, כל קושיה יש תירוץ. ויש פה תירוץ. מה התירוץ? תראו לשון הרמב״ם, וגם מרן השולחן ערוך העתיק מילה מילה את הרמב״ם. יש שם לכאורה כמה מילים מיותרות לכאורה. ואתם יודעים שברמב״ם אין דבר כזה דברים מיותרים. דקדקים מדברי הרמב״ם, כמו שמדקדקים מדברי הגמרא שלנו. תראו לשון הרמב״ם. כל המברך, ברכה, אני קורא בשולחן ערוך, סימן רשת דבב, אבל זה אותו דבר כמו הרמב״ם. כל המברך, ברכה, שאינה צריכה, הרי זה נושא שם שמיים לשם, והרי הוא כנשבע לשם, ועשו לענות אחריו. זה לשון הרמב״ם ממרן. מה המילים האלו? והרי זה כמו נשבע לשם. מה אכפת לי? זה כמו זה. בשביל מה אתם עושים את המילים האלו? מה, זה לא מיותר? אבל תגיד, מי שווה בך שאינה צריכה, עובר על איסור דאורייתא ולא אני מחרה במין. גמרנו. מה זה המילים האלו? והרי זה כנשבע לשם. כנראה הרמב״ם מגיש בקושיה כשישה פתחת אוויר. הרי זה לאו שאין בו מעשה. איך אומר רבי גאון? בדרך כלל הרמב״ם הולך אחרי הגאונים. בדרך כלל. איך אמר רבי גאון שחיה מלכות? מה זאת אומרת? זה לאו שאין בו מעשה. הוא מתרץ. הרי זה כנשבע. אומרת הגמרא בסנהדרין, כל לאו שאין בו מעשה, אין לוקים עליו. חוץ, ממר, מפר ונשבע לשווא. הגמרא אמרה חוץ, הגמרא אמרה. שאם נשבע, הגמרא הביאה פסוקים על זה, הביאה לימודים על זה. שאם אני ממר, מפר ונשבע, נשבע בשם השם, חיה מלכות. הרי אין בו מעשה. מה זה, נשבע בשם השם? יש בו מעשה? אין בו מעשה. יש פסוקים שנשבע. לכן אומר הרמב״ם, כל המברך ברכה שאינה צריכה,
עובר בלא תישא, בלא תישא, והרי זה כן נשבע. הנה, מה שהגשה פתחת אוויר, מה הגשה? איך יש מלכות? הרי זה נפשי במעשה. הנה, מטורץ. פלא שלא לא חשבו על זה, שלא ירדו מהדבר הזה. הדבר שמאוד מסתבר, הדבר הזה. לכן הרמב״ם כתב, הרי זה כמו נשבע. למה הרי זה כמו נשבע? למרות שאין בו מעשה, אפילו הכי נוקים עליו. טוב, כל אופן המסקנה היא, בדעת הרמב״ם, כך לומד מרן החידה. כך לומד הגאון רבי יהודה עייש. מביא את זה הרב כמה מקומות בספרים שלו, מביא להקת פוסקים שכולם סוברים, גם בדעת הרמב״ם, גם בדעת השולחן ערוך, שברכה שאינה צריכה, זה איסור דאורייתא. נקרא מחלוקת. בואו נשים לב, יש לנו את הגאונים, הרמב״ם, שולחן ערוך, אחידה, בידעה יש, כולם אומרים, ברכה לבטלה דאורייתא, ולעומת זאת, יש לנו תוספות והראש, והרמב״ם בדרך כלל נוטה לדברי התוספות והראש, שברכה שאינה צריכה, דרבנן. נחזור בחזרה. אדם שאכל ושבע, וספק אם בירך או לא בירך, מה אתה אומר לו? אדוני, אכלת ושבעת, זה דאורייתא, תחזור לברך. אבל אולי, אולי בירכתי כבר, מה שעכשיו אני אחזור לברך, אני אעשה גם כברכה לבטלה, אני אעשה סוד דאורייתא, זה דאורייתא וזה דאורייתא, מה יחזית? בישלמה לתוספות והראש, עטי שפיר. ברכה לבטלה זה דרבנן, ואכלת ושבעת זה דאורייתא. אני מסופק בדאורייתא, בירכתי או לא בירכתי, תחזור לברך. מה, אולי כבר בירכת ברכה לבטלה? אז מה, זה דרבנן. יבוא דאורייתא וידחה דרבנן, אני יכול להבין את זה. אבל הרמב״ם בעצמו פוסק ברכה לבטלה דאורייתא. והוא בעצמו פוסק, כמו שפחים הזכרתי לכם, בפרק ב' מלכות ברכות, וגם כן חזר הזה, כיוצא בזה בפרק ח' מלכות ברכות, ספק בירך, בקת המזון, ספק לא בירך, חוזר לברך. למה חוזר לברך? הרי אתה פוסק שברכה לבטלה זה דאורייתא. אולי בירכתי כבר, ואז יהיה אני אעבור על דאורייתא. יש כאן בעיה שאוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי. מה פירוש? אם אני לא אחזור לברך, אכלתי ושבעתי, ואני מספק אם בירכתי או לא בירכתי. אתה לא חוזר לברך? אדוני, אתה מבטל, עשה דאורייתא. ואכלת ושבעת או בירכת? יש בעיה. מה תגיד? אני אחזור לברך? שוב פעם יש בעיה. אולי בירכתי כבר, ואני עושה ברכה לבטלה. מקרה כזה שיש אני אוי לי מיצרי ואוי לי מיוצרי. מה אנחנו עושים? שב אל תעשה עדיף, שב אל תעשה. למה אני אחזור לברך? איך אני אכנס בקום ועשה? מספק ברכה לבטלה. הקושיה הזו מקשה אותה רבי קיבייגר בתשיבותיו בסימן למדי. כך הוא מקשה. הוא מתארץ, תרוץ מעניין. זה סימן ארוך, סימן למדי, באמצע התשובה. כן. שם הוא מתארץ, אחרי שחכמים קבעו לחזור לברך בספק בקעת המזון, יותר אין בזה ספק שברכה לבטלה. כך אמרו חכמים. מי אמר לברך הזה שקונה בדברו? חכמים. ואיך על תפוח בורא פרי העץ? חכמים. יש להם כוח לחדש ברכות. גם פה אמרו חכמים, בקעת המזון, ספק בירך, ספק לא בירך, חוזר לברך. זה תירוץ של רבי קיבייגר. קשה על זה. מה קשה על זה? יש לנו גמרא, מסכת ראש השנה, ודף כוח, דף כ"ח עמוד א', להתערבו אדמים אלו באלו. מה זאת אומרת? שבית המקדש היה קיים, היו זורקים את הדם על גבי המזבח. קוראים כל בוקר, זה יום מקומן. גם בחורי ישיבות צריכים לוקחים יותר מוקדם, ולהגיד על זה יום מקומן. מן אני בחור ישיבה מתחיל מהודו, ברוך שאמר. חתחילה, צריך לומר, עקידה, שעת התמיד, פתום הקיטורת, זה יום מקומן. חתחילה. כל אחד קורא כל בוקר. יש קורבן שתי מתנות שהן ארבע. המזבח יש בו מסביב שביל. שם פה מתנה אחת, מתנה אחת שם, אז האדם הולך לכאן ולכאן. זה נקרא שתי מתנות שהן ארבע. ויש קורבנות מתנה אחת שהן שתיים. נותן כאן דם, שופך פה את הדם, זה הולך לכאן ולכאן. זה אחת שהן שתיים. נתערבו אדמים. היו לוקחים את הדם של הקורבן בתוך צלוחית ועושים מדבקה. זה מתנה אחת שם שתיים. זה שתי מתנות שם ארבע. ילד קטן הגיע לשם, הבן של הכהן הגיע לשם, והוא ראה מדבקה, הוא צריך מדבקות. הוציא את המדבקה, לקח את זה לעצמו. בא הכהן עכשיו לזרוק את הדם, מה זה הכהן הזו? זה אחת שם שתיים, שתיים שם ארבע. שימו לב, משהו יעשה, יש לו בעיה. כתוב, אני אתן מינימום, אתן אחת שם שתיים. אולי זה שתיים שם ארבע. בל תגרע, מה אתה גורע? התורה אמרה לתת שתיים שם ארבע. אבל יש פה ספק, אני אתן בקשיש, אתן שתיים שאין ארבע. אולי זה אחד שם שתיים, מה אתה מוסיף עוד אחד? זה בל תוסיף, או בל תגרע או בל תוסיף.
זה אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי. אומרת הגמרא שמה, שב ואל תעשה עדיף. יעשה אחד שהם שתיים, עדיף שיעבור בספק בל תגרע בשב ואל תעשה, ואשר יעבור בקום ועשה בספק בל תוסיף. אם הוא ייתן שתיים שאין אבא מספק, אולי זה טוב, שתיים שאין אבא, אולי לא. ואז מה הוא יעשה? עובר בל תוסיף. אבל איך הוא עובר על זה? בקום ועשה, נותן שתיים שאין אבא. אם יעשה אחד שהם שתיים, אולי הוא עובר איסור, אולי זה טוב, אחד שיש שתיים. ואולי זה שתיים שאין אבא, אבל בל תגרע. איך הוא עובר על האיסור הזה שבל תגרע? שבע אל תעשה, הוא לא נותן שתיים, שבע אל תעשה. עדיף שבע אל תעשה, מקום ועשה. זה גמרא מפורשת. אז קשה רבי עקיבא איגר, למה מראש חכמים קבעו בירושלמי, פרק כמה דברכות, כמו שפחד הזכרתי, ספק בירך בקעת המזון, ספק לא בירך, חוזר לברך. עד בוני ירושלים. למה חוזר לברך? מראש, יש לי ספק. אולי בכלל בטלה, שזה גם כן דאורייתא, וגם זה דאורייתא, שב אל תעשה עדיף. כמו שאמרו החכמים לגבי זריקת דם לגבי המזבח, שב אל תעשה. גם כאן נגידו, מה תרץ רבי עקיבא איגר? הוא תרץ, חכמים קבעו, הוא תרץ. אבל למה קבעו ככה? זה הקושיה. מה זה שונה מהגמרא בראש שנה כ"ח? זה גמרא וגם זה גמרא. למה כך קבעו? זה קושיה חזקה, קושיה הזו. יש על זה כמה תירוצים. ידועה המחלוקת בין הרמב״ם לבין הרשב"א והר"ן עם ספק דאורייתא לחומרא מדאורייתא ומדרבנן. ואני ארחיב את זה, שכולם הבינו את זה. צעירים, גדולים וקטנים. כשהתורה אומרת לא לאכול חזיר, לא לאכול טרף, נבלה, דגים טמאים, התורה אומרת לך, תאכל דבר בטוח כשר. הכשר הכי טוב. דווקא עדה חרדית. הכשר הכי טוב, תוכל להכשר כזה. זה התורה הרוצה. יש לך ספק? אולי זה הכשר לא טוב? או בכלל ספק כשר או לא כשר? התורה אומרת לך, אל תוכל את זה. התורה רוצה שתוכל דווקא דבר כשר ב-100%. זה הפירוש. ספק דאורייתא לחומרא מדאורייתא. מה התורה צריך להחמיר? ספק טרף, ספק נבלה, מה התורה צריך להחמיר? זה דעת הרשב"א, דעת תלמידו הר"ן, ועוד הרבה ראשונים. הרמב"ן, הריטב"א, הרבה ראשונים. לעומת זאת, דעת הריף, דעת הרמב״ם ודעת הראש. שלושה עמודי הוראה, שלושתם סוברים, ספק דאורייתא לחומרא, זה מדרבנן לחומרא. התורה אומרת לך, יש לך בטוח שזה חזיר? בטוח שזה נבלה? הלכת לאשדוד בשבת, ויש שם מסעדה של חזיר? בטוח, אל תאכל, זו התורה אומרת. יש לך ספק? התורה דיברה על ספק. יש בתורה ספקות, ומנם מותר לך לאכול את זה. חכמים לחמור. הם עשו. זה הפירוש. ספק דאורייתא לחומרא מדרבנן. לא יבוא ממזר בקהל השם. קידושין עין גימל. ממזר ודאי יהודו לא יבוא. אבל ספק ממזר יבוא בקהל השם. בתורה מותר ספק ממזר. מעלה עשו חכמים ביוחסים ואמרו שגם ספק לא יבוא בקהל השם. זה מדרבנן. זה הפירוש. מעלה עשו ביוחסים דרבנן. מכאן למד הרמב״ם בנייניו בכל התורה כולה. שכל הספקות בתורה זה מדרבנן. כך כותב הרמב״ם בפרק ט' מלכות טומאת מת הלכה י' ב', שכל הספקות הללו, כשהתורה אומרת להחמיר, אינם אלא מדברי סופרים, שאין טמא מן התורה, אלא בנטמא טומאת ודאי. ודבר זה, בין מחלות אסורות, בין בטומאת מת, בין בעריות, בין בשבתות, תמיד בכל התורה כולה, ספק דאורייתא לחומרא זה מדרבנן. אז הבנתי מה פירוש מדרבנן. התורה דיברה על ודאי. יש לי ספק, חזיר או לא חזיר, טמא או לא טמא, כל זה מדרבנן תחמיר. לא שאנחנו מתירים את זה, אנחנו אוסרים את זה, אבל אוסרים את זה מדרבנן. יש דווקא מילה, יש לך עוד ספק, ספק ספקה, זה נהיה ספק דרבנן, לכולה. אם תגיד ספק דאורייתא לחומרא, תביא לך עוד ספק, צריך שיהיה רוב. אם לא יהיה רוב, אתה לא יכול להתיר, כי זה דאורייתא, ספק הראשון. זה אחד הנפקא מינה שיש, אם תגיד ספק דאורייתא לחומרא מדאורייתא או מדרבנן. הרשב"א כנראה ילמד את זה מישם תלוי. התורה אומרת, מי שאכל ספק חלב, ספק שומן. חלב ושומן זה דומה זה לזה. הוא אכל חתיכה אחת, ולא יודע מה אכלתי. חלב ושומן, תיקח את החתיכה השנייה למעבדה בבית וגן, מה החתיכה השנייה? חלב, אכלת שומן. שומן, אכלת חלב. אבל החתיכה השנייה איננה. אכל אותו הכלב, גמרנו. אז הוא לא יודע מה אני אכלתי. אכלתי שומן, אכלתי חלב, היה קבוע פה איסור. היה פירוש, היה פה איסור. צריך להביא, אשם תלוי. חטאת, מביאים אותה על אדם שבוודאי עשה מלאכה בשוגג, הדליק חשמל בשבת, הוא חשב שזה מותר,
או שחשב שעדיין לא הגיע השבת, זה מביא חטאת. על מלאכה שאדם עשה בשוגג. אדם מסופק אם עשה מלאכה או לא, מסופק אם כמו בין השמשות וכדומה, מביא, שם תלוי מביא. זה בעל ספק. אומר לך, הרשב"א, אם התורה מחייבת להביא קורבן לשם תלוי, מה תורה מכאן? שהתורה אוסרת גם ספקות, התורה אוסרת. מכאן הוא למד בניין אב לכל התורה כולה, שספק דאורייתא לחומרא, זה מדאורייתא לחומרא. נו, מה יענה על זה הרמב״ם? הרמב״ם לומד מממזר. ממזר ודאי הוא דולה יבוא. ספק מהתורה מותר, רק מחכמים. מה יחזית? למה בחרת אתה, רבנו הרמב״ם, ללמוד מממזר ולא מהשם תלוי? כשהיה גם הפוכה, על הרשב"א. מה תפסת לך את השם תלוי? תלמד מהממזר. רק ודאי התורה אסרת. ספק זה רק מדרבנן. התירוץ לכך, תוך דבריי אני כבר הבלעתי את זה. הר"ן, בסוף פרק כמה דקדושין, בשורות הרחבות, הר"ן יפה, כדאי ללמוד את זה בלילה אחרי הסדר, כל אחד יעבור על הר"ן השמן הזה, הר"ן גדול, תמיד שזה שמן, ארוך, זה יותר קל מאשר קצר. האדם יעבור על זה. שם הוא מתרץ, יש הבדל בין יקבע איסורה ללא יקבע איסורה. שדבר שלא קובע איסור, יש לי פה חתיכה אחת. מה זה החתיכה הזו? חלב או שומן? לא יודע. ואכלתי אותה, זה לא צריך להביא שם תלוי, זה ספק דאורייתא לחומרא מדרבנן, זה כמו ממזר, ודאי ולא יבוא. שהיה קבוע פה איסור, אחד חלב ואחד שומן, קבוע פה איסור, זה התורה אומרת שם תלוי. הרמב״ם דיבר ולא יקבע איסורה, כל אלו הספקות שאינם אסורים, אלא מדברי סופרים, שלא קבוע פה איסור, סתם ספק, תעורר לי ספק, אסור ומותר, זה מדרבנן לחומרא. זה לא רק הרמב״ם, זה גם עריף. בדרך כלל הרמב״ם הולך אחרי רבו, עריף. הוא לא היה רבו ממש, אבל הוא מהספרים שלו, מהכתבים של עריף, למד הרבה ממנו. וגם הראש, יש שלושה עמודי הוראה. יש לנו רוב הראשונים, מי שיבדוק למספר, יעמוד למספר, יראה, הרוב סוברים, שימו לב, ספק דאורייתא לחומרא, ספק מהתורה להחמיר, מהתורה להחמיר. לומדים מה שם תלוי. אבל עריף, הרמב״ם והראש, גם המאירי, גם הרב חי גאון, בדוד בופי פסחים בדף יוד, גם הראב"ד, הם סוברים שזה מדרבנן לחומרא. מי שלא יודע כללי הפסיקה, לא למד אף פעם כללים של הפוסקים, אין יצחק וכדומה, לא, הוא לומד רק ש"ס, לומד, אז זה יכול לטעות. מה, רוב הראשונים, יש אומרים 30, יש אמרו 50, כל אחד ירבה במניין, שהם סוברים, ספק דאורייתא להחמיר, מהתורה צריך להחמיר. אתה צריך לאכול אוכל שזה ברור שזה כשר, 100%. יש לך ספק, אפילו ספק קטן, מהתורה אסור לך לאכול. ככה הרוב סוברים. מי שיפסוק ככה, זה, הוא לא עושה נכון לפי ההלכה. צריך לפסוק כמו שלושה עמודי הוראה. אנחנו הולכים אחרי הוראותיהם. כך כותב הר"ן לבית יוסף בהקדמה שלו. הוא כותב שהולכים אחרי שלושה עמודי הוראה. כשאין שלושה עמודי הוראה, אם לא היה, כותב בית יוסף בסוף, הולכים אחרי הרוח, שתוליך אותנו הרוח. רוח אלאים קדישין, רובם של ראשונים, מונה, הר"ן, הרשב"א, תרומה, מונה את הראשונים. כשאין עמודי הוראה, הולכים אחרי הרוב. משמע, אם יש עמודי הוראה, לא מתחשבים ברוב, הולכים אחרי עמודי הוראה. זה חשוב מאוד לדעת שאנחנו הספרדים עושים כמו עמודי הוראה, לא תמיד עושים כמו הרוב. כשאין עמודי הוראה, מחלוקת בין הרמב"ן לבין הראש, ואין עמודי הוראה, פה אומרים מה סברו רוב הראשונים, פוסקים כמו רוב הראשונים. כשהיינו צעירים, למדנו אצל האשכנזים. אז לא היה ישיבות ספרדיות טובות. היה מעט, אולי טובות, אבל היה מעט, לא היה מבחר גדול. אדם, בחור, רוצה שיהיה לפניו מבחר. למדנו אצל האשכנזים, ובאחד השיעור, יש שיעור קלוני, נכון? באחד השיעורים של אחד הרבנים בישיבה, שבו אני לא אגיד לכם, הוא דיבר על מרן בשיעור. ואני יושב בין התלמידים, יושב, שומע את השיעור שלו. מה הוא אומר? תראו מה עושה ויביע עומר. הוא מוצא 11 פוסקים שאמרו כך, מוצא אחר כך 12 שאמרו לא כך, אז רוב, יש 12 נגד 11, כמו הרוב. פתאום הוא נוסע לקהיר, ורואה בגניזה הקהירית, איזה עוד פוסק, מה זה נהיה? 12 נגד 12, תיקו. אז נוסעים לרומא, לגניזה ברומא, יש עוד אחד, 13 נגד 12. הוא תיאר את זה יפה, עשה את זה יפה ותיאר, ועשה מהרב חוכה והתלולה. כאילו הרב עושה מספרים, מספר לכוכבים, 12 נגד 13. הייתי בשיעור, שמעתי, אני יודע שזה לא נכון. הרב מעולם דבר כזה לא עשה. איפה הרב ספר 13 נגד 12, איפה יש דבר כזה? אבל אני לא יכול לדבר מילה, אגיד משהו, יוציא אותי אחר כך. שתקתי. אחר כך בחדר האוכל אמרתי לבחורים בישיבת חברון, אמרתי רבותיי, חילה מכבוד הרב הזה,
אנחנו מכבדים אותו. אבל אני בטוח שלא למד, לא שנה ולא שילש, אף פעם מביא עומר. ככה הרב עשה. איזה תשובה ככה הרב עשה? שגם הרב מביא ככה. מביא רוב הראשונים, רוב מניין ורוב מניין. אדם יגידו פה, יש לנו פה נגיד 200 איש, יגידו יש, 200 שחולקים על מרן. אז יש לנו רוב. מה רוב? מי זה מרן? מי זה אנחנו? כן? צריך שיהיה גם כן משקל שווה. אז לא עושים דבר כזה, רוב. יש מקום אחד, הביא עומר חלק, בית סימן כף א', שם הרב כותב לגבי רבנו תם, אז הוא עשה מספר. מספר הכוכבים. רוצה להגיד לך כמה יש ראשונים, 30 כמו דעת רבנו תם, תחמירו כמו רבנו תם, שם הוא ספר אותם. וכל מקום הביא עומר יפה, הרב סופר מספרים. הרב עושה 12 נגד 11, 11 נגד 12, אני בטוח שאותו ראש שיבה, הוא ודאי חזר בו. אז היה לפני, דבר איתכם, שנת תפשין למד ב', תפשין למד א', תפשין למד ב', כמעט 50 שנה כמעט. אז לא היה כל כך נפוץ הביא עומר, אז הוא חשב שככה הרב עושה. חי כתב, חי כתב, חי כתב, כך הוא חשב. היה בטוח שכבר יודע שזה לא כך. יש לנו 3 עמודי הוראה, יש לנו כללי הפסיקה. אין 3 עמודי הוראה, יש לנו רוב הראשונים. אמנם, הרמה לא יסכים עם מרן 3 עמודי הוראה. וגם הרשל, המרשל, לא יסכים עם מרן. אנחנו קיבלנו הוראות מרן. מרן אומר 3 עמודי הוראה. אם לא, יש לנו את רוב הראשונים. 3 עמודי הוראה סוברים, ספק דורת אל החומרה מדרבנן. לכן תזכרו, זה ההלכה. לפוקי מחכם אחד, שכתב, יש לו ספר, כמה ספרים יש לו, והוא כתב שהוכחתי בראיות ברורות, מופתיות וחלוטות, ששום רוח שבעולם אינה מזיזתן, שספק דאורייתא לחומרא, מדאורייתא לחומרא. אבל אחר המחילה מקוות תורתו, הוא לא צודק בכלל. ההלכה כמו 3 עמודי הוראה. הם לא לבד. רב חי גאון איתם, אמיריך, בן אמיר אמילי, הרעבד. ודוד בונפין, כמו שהזכרתי, גם הם יחד עם הרמב״ם סוברים. לכן הלכה כמו עמודי הוראה, תזכרו טוב, יש בן אף קמינה, ספק, דאורייתא אתה לחומרה, זה מדרבנן. כותב הגאון מליסה, בחוות דעת, נמצא בסוף יורה דעה, שולחן יורה דעה, הוא כותב, כל מה שחולקים ביניהם הראשונים, מערכה לקראת מערכה, עם ספק דאורייתא אתה לחומרה מהתורה, מדרבנן, זה בלא תעשה. חילול שבת, עריות, טומאת מת, זה החולקים ביניהם. מצוות עשה, לכול העלמה, ספק דאורייתא לחומרא, זה מדאורייתא לחומרא. מה התורה צריך להחמיר? הוא גם מסביר את זה. הוא לא אומר סתם חילוק בראש שלו. שהתורה אומרת, לקחת אתרוג. התורה רוצה שתיקח, בטוח שזה אתרוג, ולא חצי לימון. שהתורה רוצה שתיקח לולב, ברור שזה לולב, ולא כל מיני ספקות של דבר שדומה, ערבה, צפצפה וכדומה. התורה דיברה, מצוות עשה, בוודאי. בספק, מה התורה צריך להחמיר? בלא תעשה, אותו קו. התורה אומרת לא לכל נבלה, לא לכל חזיר. התורה דיברה על ודאי. ספק מדרבנן. תמשיך באותו קו. התורה דיברה על ודאי. לכם ספק דרבנן. במצוות עשה, התורה דיברה על ודאי. כך כותב בגאון מליסה, שו"ת עונג יום טוב. בסימן עין א', הוא כותב בדיוק כמו הגאון מליסה. לא כמו שכותב הפרי מגדים, אלא הם שני עשרים ככה ועוד כמה קודם כך. לפי זה מה שהקשנו, מה שהקשה רבי קיביגר, את יש שפיר. שימו לב. אדם אכל ושבע וחיה ברכת המזון מדאורייתא. מה יש פה? הוא ספק בירכתי, ספק לא בירכתי. יש כאן ספק במצוות עשה. התורה אומרת, אכלת ושבעת או בירכת? בוודאי בירכת. יש לך ספק? מה התורה צריך להחמיר? מה אני מפחד? אולי זה ברכה למטלה, זה לא תיסה. זה ספק בלב. ספק בלב איך ההלכה, ספק דאורייתא לחומרא, מדרבנן לחומרא. אז פה יש לי דין דאורייתא, פה יש לי דין דרבנן. יבוא דאורייתא ויגבור על דרבנן. יפה, זה תירוץ של מרן, לא תירוץ שלי. תירוץ של מרן, זה פיפול יפה, ככה המסקנה של הרב. יש עוד מה להעריך בזה, אבל הזמן כבר הגיע. אבל למסקנה, אדם שספק בירך, ספק לא בירכת המזון, חזור לברך עד ברכת בני ירושלים. על המחיה, מספק, לא חוזרים לברך. למרות שהרבה אומרים שזה דאורייתא, אבל ברמב״ם, שחלוך משמע, שרק ברכת המזון. לכן על המחיה, ספק בירך, לא בירך, לא חוזר לברך. נפשות, אשר יצא, ברכות השחר, ברכות התורה, ברכות כולם. ספק בירך, ספק לא בירך, לא חוזר לברך, רק ברכת המזון, לפי התירוץ שאמרנו עכשיו. גם ברכת המזון הייתה קושיה גדולה של רבי קיביגר, נכון? קושיה שלא ידענו לך, לפי מה שהרב תירץ, יפה מאוד. זה דאורייתא וזה דרבנן. כי ספק בלא תישא, זה דרבנן. ספק בעשה, זה דאורייתא. יש רמב״ם בתשובות,
הוצאת בקיצור נרדמים, שנת תשכ"א, סימן שינות ח', זו תשובה בערבית. מרן היה בבית לפני 60 שנה, אני זוכר, היה מדבר עם הרבנית, עם האמא, הרבה בערבית, ערבית חלבית. הרב היה יודע ערבית חלבית, ערבית עיראקית, אולי גם מרוקאית, אני לא יודע, אבל היה מדבר טוב. והיה מדבר עם הרבנית בערבית. ככה היינו שומעים את המילים. שהיה רוצה לדבר עלינו, על הבנים. זה עשה כך, זה אכל בננה בלי לחם, כל מיני בעיות שהיה אז בזמנו, זה היה בעיות שהיה. והיה מדבר עם האמא שלי, עם הרבנית, בערבית מדבר איתה. עכשיו שאנחנו לא מבינים חשב. כן היינו מבינים מה מדבר. מבינים קצת ערבית. אדם יקרא את התשובה של הרמב״ם, סימן שינות ח', תשובה בערבית. שם כותב הרמב״ם, במילים אלו, שימו לב. בשורה האחרונה, וכל הספקות ביסורי לוין אינם אלא מדבריהם, לשון הרמב״ם. זאת אומרת, הספקות ביסורי לוין, זה מדבריהם. משמע, כמו הגאון מליסה, אם אני מספק במצוות עשה, שזה לא ביסורי לוין, מה תעשה? הנה חינמה, זה מדאורייתא, לא חומרה. הספקת המזון, ספק ברכתי, ספק לא ברכתי, זה בעשה. זה מדאורייתא, צריך להחמיר. מה אני מפחד? אולי ברכת לבטלה? לא תעשה? זה מדרבנן, כי זה ספק. זה דרבנן. יבוא דאורייתא ויגבור הדרבנן. ברוך ה' אלוהינו, אמן ואמן.